הגעתם לחמש דקות של מדיטציה, ואם באמת תתרכזו במה שאגיד לכם בה, אתם תרגישו שינוי משמעותי בהרגשה שלכם. אז בואו נתחיל על ידי מציאת נוחה נוחה. אתם יכולים לשבת על כיסא, לשכב או לשבת על הרצפה. הכי חשוב שיהיה לכם נוח ותוכלו להירגע. עכשיו תיקחו את הנשימה הכי עמוקה שאתם יכולים, וברגע שחשבתם שהגעתם הכי עמוק, תיקחו עוד קצת אוויר. תחזיקו את הנשימה שלכם לכמה רגעים, ואז תשחררו הכי הכי לאט שאתם יכולים. נשימה נוספת עמוקה. תחזיקו ותוציאו לאט. ככה כמה פעמים, ואתם תרגישו לאט שהגוף שלכם נרגע. אם אתם תופסים את עצמכם חושבים על דברים לא קשורים, זה בסדר גמור וזה אמור לקרות. אז פשוט ברגע הזה תיקחו את הפוקוס שלכם ותחזירו אותו לעכשיו. עכשיו שנשמתם ואתם מרגישים שהגוף שלכם נרגע טיפה, תנסו ממש לשים לב לגוף ולכל השרירים הלחוצים שלכם בגוף. ממש תעברו מכף רגל עד לקצה הראש, מהרגליים למותניים וגב תחתון. ממש תשימו לב איך אתם משחררים את כל השרירים, אפילו הכי קטנים, שאתם מרגישים בגוף. לגב העליון, ואז לכפות ידיים. לכתפיים. לצוואר. לפה וללחיים. לגבות, עכשיו אני מזמין אתכם לדמיין איתי איזשהו מקום שעושה לכם טוב. זה יכול להיות מקום שאתם זוכרים מהעבר שלכם, או מקום דמיוני גם שהייתם רוצים להיות בו. תנסו ממש לשמור את התמונה וההרגשה הזאת בראש שלכם בזמן שאתם נרגעים ונושמים עכשיו. עכשיו כשאתם מוכנים, תחזרו לאט לאט לעולם סביבכם. תזיזו את כפות הרגליים,
את קצות האצבעות של הידיים, וכשאתם מוכנים, תפקחו לאט את העיניים. איזה כיף שהקדשתם לכם את הזמן הזה לרגע. את השקט הזה שיש לכם עכשיו, תיקחו להמשך היום שלכם, ושיהיה לכם יום מדהים.